מה קורה חברים? ערוץ גור שטיין פליי ממשיכים ברזידנט קדימה, קונטיניו, קונטיניו, קונטיניו. אם יהיה עכשיו את הסרטון, יהיה את הסרטון, אנחנו נדלג מה לסרטון, כי את הסרטון ראיתי ככה פה שאתה נדע עם ביוק שיעשה לי אוף. יש סייב, אז זה מצוין. יש סייב, צריך לעצור ומתחילים. יאללה, מתקדמים לצ'רץ' לכנסייה, פה היינו במקום הזוועתי הזה, הוא היה קשה רצח. הוא היה קשה רצח, אני זוכר שנפסלתי פה כמה פעמים, היה פה את ה... זה השור הזה שמתרוצץ. שקט, שקט. בעיקרון פה, אתה הרבה מסתובב ככה בשקט. אופה. יאללה, אחד הלך. בדיוק נעשה כמו שבפעם הראשונה, מסתובבים קודם כל לאט לאט, מסתכלים מה מימו. איתה זה, לא יודע, נראה לי איתה זה פשוט יותר קליל, כי... אר אחד איפה? איתה זה יותר קליל כי... לא יודע, היא יותר... יש לה קפיצות, יש לה הרבה... יש לה הרבה זה. עם הסכין. אבל כל הקטע שהסכין הוא שנשבר לי. אופה. זה בשביל המוכר. יש פה הרבה, איך קוראים לנו? הרבה, אבל פה רצתי עם ליאון, איפה ליאון? לא הבנתי. פה רצתי עם ליאון, איפה ליאון? אני צריך לרוץ למטה, שכל הקטע זה... אם אני אראה אותו מתרוצץ פה, זה יהיה מגניב. קומוסטס, קומוסטס, כן. אופה לה. אה, היא יכולה לעשות גם ככה? בואו, יש לי 15,000, זה ים. השאלה אם אני יכול לרדת גם למטה, רוב הסיכויים שאני גם יכול לרדת למטה. יש פה פצצה. חכה, חכה עם הדברים האלה, נראה לי מטעם אני אעלה פה ככה למעלה. כמה שאפשר, המקסימום, ואז אני ארד פשוט למטה, בשביל לחסל את כל החבר'ה. מבחינת תחמושת וזה יש לי בשפע הכל. הנה זהו, פה מתחילים לרדת. אני יכול לעשות דבר כזה, להתחיל לירוד בהם ואז הם יתחילו לטפס פה ואז אני ארוג את כולם, שזה נראה לי הכי הגיוני, כי חיסלתי כבר מלא. זה נראה לי מה שאני אעשה. אני יכול לעשות פה סייב? לא. בואו נתחיל לירוד. באמת, 3 כדורים ולא פגע בו. הוא היחיד? אלק היחיד. נו, אתה נכנס או לא, אחי? זה ההוא, השור. אני אחכה שייכנס, ואז אני אראה בחבית הזאת. מה הקטע של הפצצה? אני יכול לנתק אותו, שאני יכול לעמוד פה לחכות שהם יבואו. ואז הוא יתפוצץ. זה נראה לי הכי הגיוני. זה אני אקח. השאלה אם הוא יצא או לא. השאלה אם הבחור יפרוץ את הדלת בסופו של דבר. רוב הסיכויים שיפרוץ את הדלת, כאילו זה בטוח. אופה, טבעת. רוב הסיכויים שהוא מחכה שאני ארד למטה, ואז הוא פשוט ייכנס. אבל אני ארוץ לכאן למעלה. שאני צריך נראה להיכנס לדלטה הזאת, אני צריך איכשהו לפרוס את הדלטה הזאת. כן, רוב הסיכויים, אני צריך לפרוס את הדלטה הזאת. מה יש פה? אני צריך להיכנס, לאן אני צריך ללכת? לפה ממש, וואו, לפה, וזה מה זה, זה משימת צד. צריך להגיע לכאן בקיצור.
אני צריך להגיע לכאן, זאת אומרת שאני צריך ללכת ככה, ת, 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 ולכאן לאנשהו. כן, אני צריך ללכת מכאן. יאללה, נפתח את הדלת כבר. טוב מאוד. יאללה, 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 יאללה. בום. טוב מאוד. רגע. איזה טעות זה היה? איזה טעות זה היה? חכה שתוק. חכה שתוק רגע. איזה טעות זה היה? ספרי דחוף. ספרי זה ממלא לך את כל החיים. אחד הלך, רגע, רגע. כן, בראש, אני יודע. נו, נו. יופי. מי נפל שם? טוב מאוד. אתה בו? מזל זה שלא פיססתי את האחרת הזה, השימושי החושינים. הפצצה הייתה שימושית החושינים. אני מבסוט. כל הקטע שהתבלבלתי עם הכפתור, רציתי לתת לו את המסובבת הזאת, את המכה הזאת, והוא כבר זה. מה לעשות? כסף יש בשפע. וזה גם, בלי קשר לחצי על זה. צריך לקנות סכינים, צריך לתקן את הסכינים, איפה? איך, איך, חכו שנייה. זוז, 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 זוז. זהו, נגמר. אני מגיד לך. לא, לא, לא. מוקם, מוקם, מה אני יכול לעשות? יופי, יופי. לפגון לו בראש עכשיו. מזפסתי 50 כדורים. איזה דבר. יאללה, רד למטה. יופי, ששתי סכין במקרה חירום. זה הצהוב, נכון? אם זה אני צריך לחבר. כן, הנה, זה אני צריך לחבר. זה, זה, וזה. זה נותן לך את המקסימום חיים אחר כך. נותן לך מקסימום חיים, פלוס מוסיף לך עוד קצת אם אני נותן, נכון? כן, טוב, מוסיף לך הוא שילינג עלי קצת. מוסיף לך חושינינג, זה גם צריך לחבר. זה לחבר עם הזה. זה לא מוסיף לך כלום, זה רק מלך. עכשיו צריך לחכות לעוד, לעוד צהוב. לעוד צהוב בשביל לעשות את מה שצריך לעשות. מבחינת כדורים וזה בינתיים לא צריך לעשות שום דבר. מבחינת כדורים בינתיים הכל טוב. לקפוץ לשם, חכי רגע. לקפוץ לשם, חכי רגע. זה לקחתי, פה מה, לא שכחתי כלום, נכון? טוב מאוד. הבית הזה פה, אתה יכול להיכנס פנימה, היה פה, אתה מוכר, איפה? סגרו פה את הדלתות. רק שנעבור הבחור הזה עם המסור, הוא ממש סיוט. במקרה חגור שלי רימון. אה? מי? מה קורה? I'm seeing quite the crowd here. I wonder what has them so riled up. The president's daughter. Undoubtedly. Couldn't have picked a worse time. Consider the village infected. Complete local saturation. I've read the file. I'll see what I can do.
הערובים גם אתה יכול לראות בהם על אותו, ויוציא, נופל להם כסף, נופל מהם כסף, הוא גם יש שטויות. נראה מקום שקט רצח, מה קרה פתאום? מה קרה פתאום שקט ככה? איפה המוכר? איפה כל השדרוגים לנשקים? איפה המוכר? הנה סייב. פה הולך להיות משהו מסריח, זה בדוק, אחי, זה נראה? זה נראה כמו זירה כזאת, הנה, אתה יורד לפה. אני הולך לכאן קודם, לדבר הזה, לראות מה יש שם, מה זה הדבר הזה, נראה לי משימת צד או משהו. פה הולך להיות משהו מסריח, או שזה ייפול, או שלא יודע מה. השאלה אם היא תפגע בזה. אבל זה, אני יכול לפגוע בדבר הזה, למה לא פוגעת בזה? רגע, רגע, אני לא רוצה לעשות פשלה, אני ארד מפה. יותר מדי אנשים מסתובבים פה. זה הבית הזה שהם נסגרו בו בפנים. אופה, הנה, זה אתה יכול לפוצץ, אז זה נשרף. רוב הסיכויים שגם מסכנה יכול לבוא מפה, מהחלון הזה. טוב, אני יורד בקיצור. זה אני אקח. הלאה. אחד הלך. הסקנה, מה איתה? הסקנה, אני בא מפה עכשיו. כן, קונטר, קונטר. אחלה. הנה, מתחיל הבלגן. זה בית קברות. רוץ, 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 רוץ. טוב מאוד. הלאה, ארבע הלכו פייפר. ארבע חבר'ה הלכו פייפר, זה טוב. מי בא? זה יוצא בחוץ. זה טוב, אתה מבין? זה טוב שאתה הורג במכה אחת, כמה זה מצוין. זה מושלם. אבל כל הקטע, או מה זה? כל הקטע שמבזבז מלא כדורים. יוצא ככה שמבזבז מלא כדורים, לא יודע למה זה יוצא ככה. מה פה? מה יש פה? מלא דברים שפספסתי, תראה מה. כסף 21,000 זה ים. כסף 21,000 זה מלא. מה יש למעלה? פספסתי משהו בטוח? אתה רואה? אתה רואה? אתה רואה? אתה רואה? עדיף לעלות לעשות עוד בדיקה. עדיף לעשות עוד בדיקה, כי בלחץ אתה יכול לפספס טונה של דברים. כל מיני דלתות, כל מיני חרטות כאלה, אתה יכול לפספס הכל. זהו, בגדול, נכון? בגדול כן, בגדול הכל טוב, יאללה. איתה זה, לא יודע, איתה זה פחות אקשן כאילו. אתה הרוב, הכל עושה בשקט. אבל בטוח, זה רק ההתחלה. בסוף בטוח יהיה איתה עוד כל מיני דברים. פעולות, לא יודע מה, יותר מסובך. יאללה, בוא נצא בחוץ. זה הבית קברות.
מה עם החזיר? העורב בטוח יוצא, נופל ממנו משהו, אם אני נותן. אתה רואה אוהב כסף. אבל זה גרושים. זה לא הדרך לכנסייה. מה עם החזירים? אפשר להרוג אותם? איפה אני? חזיר בטוח אתה יכול להרוג אותו, אבל למה? אוהו, יופי, פה אני יכול להכניס את הדבר הזה. את העיגול. יש לי איזה עיגול כזה שאני יכול לדחוף בפנים, נכון? בואו נעשה את זה כבר על הדרך. את זה, כמה יש לי? יש לי שתי עיגולים, לפה אני יכול להכניס אחד כזה, אחד כזה. זה, זה, אחד כזה, אחד כזה. שיהיה צבעוני. יופי, זה יש, זה יש. פה אני צריך את המרובעים. בקיצור, יש לי מלא פה למחור. יש לי פה מלא דברים למחור כבר. מה זה רחבל הזה? לא זכור לי שהיה פה איזה רחבל? אולי נסו ברחבל פה, לא? ליאון לא נסע בשום רחבל. להתין, אופה. מה את עושה? מה את עושה? איפה אתה רץ אחי? לא, אל תפתחי את הפה עכשיו, צ'אלנג'. תתיני את הנשק? רוץ, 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 רוץ. הלך הסכין, חלב. עוד שתי סכינים יש לי. זה המקום אני זוכר נראה לי. פשוט באתי מהצד ההוא. עם ליאון באתי מהצד ההוא. אין, אלה, ליאון תותח, ליאון היה תותח, רצח, אין מה להגיד. ליאון היה תותח. ליאון היה תותח. ליאון היה תותח בזמן שלו, היה תותח, רצח. מה עם המוכר? איפה המוכר? כבר כמעט אמצע משחק. מבאס שמבזבזת מלא סכינים. היא פשוט מבזבזת מלא סכינים, טונה של סכינים. צריך לקנות לה סכין טוב. זאתי באמת צריך לקנות לה סכין טוב, כי היא משתמשת הרבה בסכינים. ממש, היא משתמשת טונה בסכינים. ויש סכין אחד הגדול, הלך כבר. נשבר. ועכשיו היא משתמשת בקטנים. מי זה מטפס שם? יש שם אחד, אבל אין לי כדור. אם היה לי את זה, הייתי מוריד אותו. או אותה, רק מי זה שם בלב. כן, נו, זה נראה שזה הולך לשבור, להישבר. זה נראה שהולך משהו מסריח. השאלה לראות בעורב או לא? כדורים. יופי, יופי, חכי שנייה, אל תזוזי. איפה הולכת? שתיים. שלוש. שם הייתי למטה, כן. נתן לי כדורים, תראה. 10 כדורים. העורר. 10 כדורים. טוב, פה זה חידה.
כן, זה אני יודע, זה חידה. זה חידה... אה, מה זה? הדברים האלה, רגע. אחד. סאמנה, כמה כדורים. מתבזבזים פה, כמה כדורים מתבזבזים פה. עמוד רגע. שלוש, תראה כמה כדורים בזבזתי על החמור הזה. מיליארד. טוב, פה מה? פה אתה צריך מלמעלה להסתכל. או שאתה יכול לעשות נחש אותם. כמה שצריך אבל? אתה לא צריך... אין פה כמה אתה צריך. שלוש, יש את זה. טוב, בוא נלך לשם. לתפוס את הזה, שש כאלה, אוקיי. אמי, למעלה אתה צריך להסתכל. יש עוד למעלה לעלות? זווית, יש פה זווית מסוימת שצריך להסתכל על זה. הנה, כך. משהו כזה, לא? אני מסתלבט. נראה לי משהו כזה. לא? משהו כזה? הנה, משהו כזה נראה לי. זה נראה לי הכי מתאים, ככה. מה זה אבל? דג? דג? דג נראה לי. דג ו... אני צלם את זה. צלם את זה בשביל לא לבוא לפה עוד פעם. עושה ככה צילום. זה יש לי. ועכשיו איפה הכחולים? סומנים במפה? הכחולים סומנים במפה, יש פה לפחות מתחתיי משהו. נו, אני מסתכל בול עליו, איפה הוא? למעלה? לא רע, בכלל. נקסט, הבא בתור, כן. הבא בתור, הבא בתור. משהו דאג. רגע, לא טוב. צריך לתפוס את הכחולים, יש את הכחולים מצד ימין שם, ראיתי אחד. זה אחד. ואיפה עוד אחד? עוד אחד, גם פה איפשהו. איפה? אני לא רואה. לא רואה בכלל. איך ככה? עם זה אולי. צריך לתפוס אותו, זה האחרון. בעיקרון זה בול ככה ישר. בול פה איפשהו ישר. פה אין כלום. לא רואה כלום. אין מצב שהוא למטה, למטה. הנה. אחלה. מצוין. טוב, יש לי את זה משהו, ויש לי את זה. יש לי את העיניים, שתי דגים כאלה עם עיניים, ויש לי בן אדם בריון כזה. אוקיי, יש לי את זה, יש לי את זה, רגע, יש לי את זה. יש לי... מה יש לי עוד? בן אדם בריון את זה. ויש לי פה את התמונה שצילמתי שזה נמצא שם איפשהו. שזה... נו, די כבר עם כל השאלות האלה. שזה... דגים משהו?
משהו כזה, משהו זה נראה לי. זה נראה לי. הגיוני, כן, לפי התמונה נראה לי זה. זהו, פה לא שרתי כלום. סולם, מה זה הסולם הזה? לא הייתי יכול להגיע אליו בטוח. יאללה. מזבזתי טונה של כדורים. איפה המוכר? הנה אנחנו, כנסייה. יש פה עורב ויש פה איזה אחד שזה, עדוף, אז עזוב את העורב. לאט לאט נחסל אותם. אני נכנס קודם. עמק איתך. רגע, חבר'ה, חבר'ה. תן לו, תן לו כבר. כוונת, כוונת, כוונת. לא נזרוק. מי זה? איזה בלון, טעות שענפתי לבית הזה. טעות שהלכתי לבית המאפן הזה. קודם כל העורב מת. זה ולא נתן כלום. גם ככה אפשר לעשות, זה מגניב. לא לזרוק, גברת. היי. אתה מה, מה אתה עושה? מה אתה עושה? לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? שקט, שקט, רגע, רגע, רגע. מי עוד? בום, אחי. רוצי, רוצי, רוצי. למה הוא עכשיו הופך לזומבי? אוקיי, צא מפה אתה. הלו? בזבזתי טונה של כדורים, מה אני יכול לעשות? כמה זמן עבר? וואו. הזמן במשחק הזה אף. הזמן במשחק הזה פשוט עף. עושה פה סיבוב. העורב הכלב הזה סתם בזבזתי כדור, הוא לא נתן לי כלום. שטויות האלה. הערבים תמיד צריכים לתת משהו. המינימום. כסף. או? סכין. כדורים. כדור. תראה, 26,000 כבר יש לי, זה טונה. 26,000 זה שדרוג בטוח של איזה משהו חופשי, בשקט. תאוזי, רוב הסיכון. יאללה. איפה הוא לעזאזל? זה החבר שלה, הוא הרגדן. אני מצאתי את הרקדן קשור איפשהו באיזשהו... ביי. אז היא עשתה את זה? היא עשתה את הפעמון הזה ואז כולם כאילו נכנסו, הנה.
יפה עשוי. ליאון, מה קורה? סדלר. סדלר. ליאון בשוק, לא מבין מה קורה. אל תדאג ליאון, אתה תבין בסוף. אל תדאג ליאון. פעם ראשונה אתה חופשי, משהו כזה, נכון? כן. Don't keep me waiting, Luis. לא, אל תיתן לי לחכות, לואיס, או משהו כזה, לא? זהו, קטלני רצח. בקיצור, מגניב, עד לפה. היא עזרה לו בסופו של דבר, היא עזרה ללאון. היא עזרה ללאון. זהו. או שזה הסוף, או שזה לא הסוף. נראה בסרטון, מה אני עושה? That's near Mendez, isn't it? He has a house there. Salve. Could be worth taking a look. Do it. I'll see what I can find from my end. זה הבוס שלה, איך שאני מבין. הראשי, כאילו הבוס הראשי שלה. הרוב הסיכום שהוא יהיה הבוס. הרוב הסיכום שהחמור הזה יהיה הבוס. זה סגור. מה יש לי פה? אני צריך ללכת מפה, טה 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 טה, ולכאן בעיקרון, וואו. מתי יהיה סייב? כמה זמן עבר? 33 דקות, זהו. סייב. עד לפה. נתראה בהמשך, אני אחבר את החרטה הזה, רגע. יש לי את הצהוב הזה, יש לי את זה ואת זה, את זה. צריך לחבר בטוח עם הצהוב. קונקט זה עם הצהוב, מצוין. יש לי שתי חיים מלאים שנותנים לי חיים מלאים. מתווספים לי כאילו טק טק טק, זה טוב מאוד. סכין אחד יש לי, שתי סכינים ספייר. אוקיי, הנשק הזה מאפן רצח תכלס. זהו, נתראה בהמשך, ויאללה ביי.